מה התוך מה שכתוב כאן? המלה של זיכרון לאיים ראשון לגעה בעניין של תחילת מסך. תחילת מסך אומר, למה נקבע ראש שישי? למה יש בראשית? רק מה? כאן התחילה כוונה לבנה. קודם לפני זה, לא רק שלא היה בפועל ינגיס גילקוס, זה לא היה אפשרות, לא היה בכלל אדם. אבל עד נברא אדם, הרי יש כל נעשה כבר אפשרות, ונעשה כבר בפועל גם. מה היה בפועל? עוד אמר שנחריז על כל הברואים, בין נפתח ונחרום. ואז התחיל לעניין חדש. בזה פועל, למטה, למעלה, ככה בכל הרשמה, יודעים, מחתירים את הקדוש ברוך למלך, וזה נפעל למטה, למעלה, זה העניין שלהם. וזה התחיל את מסך. אבל אחרי כל זה, זה הכל מה שהאדם פועל. אם בעניין שבעל דיסרוס דלטטה, אז זה גוף המכיח שזו דרגה כזאת, שיסרוס דלטטה תפס מקום שם. כמובן בחצי בהרבה מקומות, איפה יכול לגסל, במקום יותר נלא, שם המסי תחתינו לא תפס מקום, לא שייך שיירר. אבל אחרי כל האלוהים שתחיל את מסכו, הסף סף זה דבר כזה שבעל דיסרוס דלטטה. אז על זה מוסיפים, יש עוד עניין, זה קורא לי עם ראשון. מה פרשי עם ראשון? איך היה עד בתחילת הבריאה? עד הרי לא היה איסורוס דלטטי. ועוד המעין לעבד את אדם. לא היה בלעד. רק מה היה? זה היה מסתחת ישולה כלבור, מסתחסת. וכאן יש שני אופנים על איך ללמוד עם ראשון. אם ללמוד עם ראשון לחפה יל בפרשטייס, אז בוודאי זה במצדחת בשל הקבורך. אפילו אם נגיד פירושי עם ראשון, על ראשון ראשון, אמרת ללא בתשעי, אבל גם כן. אז היו שעות לאחרי בריאת אדם, היה שייך להגיד שנפל דוד יסוד אדם. אבל עצם הדבר שנברא אדם, זה כבר היה בצערות דליל. אז היה מצדחת להתברך. כאן הרי במסיב, זאת אומרת, לא יסרו דלתת, אלא מתחת יש רק ברוך. הוא רב מסיב כחופת חסד. ומה מסיב בחופת חסד? אז בעצמו מסביר מה מסביר. ראשית כל, עניין של חסד סתם. אפילו חסד זה מידס החסד. אז גם כן, הבדל גדול במידס החסד למידס הדין. מידס הדין עושה חשבון. שהשני ראוי, רובו נתן לשימן, מדוע? פני של נושא חלבון ששימן ראוי צריך לתת לו, אז לכן נתן. אז מה מודגש כאן? מה נרגש כאן? נרגש כאן שימן, לא רובו. מפני ששימן, זה מעורר, הוא באדם כזה שצריך לתת לו. כשאומרים, הוא נתן לו פשע חסד, מה כאן? כאן לא שימן. כאן רובו איש טוב. כיוון שאיש טוב, אז הוא נתן. אז כבר רואים, זה כבר עניין לא יסרוס דלתת אלא יסרוס דלתת. כעת הראשון יהיה מדהים. אז היה חסד, פתחת לדברך. אבל בזה הרבה לא מסתפק. הוא מסיף, לא סתם חסד, כחופת חסד. מה זאת אומרת? בכלל, הבדל במידס למכן, כל גדר המידס זה כבר שייך לדולף. אז כשמדברים במידס עצמם בפרוטיס, הוודאי יש הבדל במידס למלכוס. אומרים, מלכוס זה שיר שנברואים, ומלכוס בא על דמה על ידי שהעם מכתירים אותו למלך, זה לא באמת מה. מפה שכל עניין של מלכוס זה כל דבר ששייך לדולוס. עכשיו מה זה דולוס? מה שאין כמידס, הן אומרים שבן אדם משטוב, הן אומרים דין, זה כל... ועל כפן, בפרטי זה הבדל במידס למלכות, במידס עצמם הבדל בין חסד לגבורה. אבל סוף סוף עניין של מידס, בכל פי המידס זה שייך לדולות. כשאומרים איש טוב, מצד אחד אומרים, זה לא שימא, זה רובן. הוא נתן לו לא מפני ששימא מגיע, מפני שרובן איש טוב.
במה מודדים? במה מתבטא שהוא איש טוב? ומתבטא בזה שהוא נותן לדולות. אז סוף סוף, אתה לא יכול להגיד שבעניין של מידה זה לגמרי, זה לגמרי סרוץ את הלילה, לגמרי עניין שלא שייך לדולות. כל גדר המידה זה קשור לדולות. רק מה? מדברים הבדל במידה סלומך. לא נכנס כאן כל הפרטים, יש מידס, יש מכן, מכן ולאס. הרב אומר, דייק, ולמעלה, חפץ חד ולמעלה, לא מחסד, לא רק מחסד, אלא למעלה גם משורש החסד. משורש החסד, איך הלשון? שורש החסד כפי שהוא במכן. לומר להם שורש כמו שבמכם וכו'. יש שורש עוד יותר נעלה, אבל כמיון חפש חסד יותר נעלה גם מזה. משורש חסד כמו שבמכם וכו'. מה? זה עניין של חפץ. זה לא עניין שקשור עם חסד. בעצם מה זה? זה לעניין של חפץ. רק מה? כאן החפץ שיהיה חסד. אבל הנקודה כאן חפץ. אבל זה הכל, זה הכל נותן, מסביר גודל העילוי של הראשונו, שנוסף לזה שזה היה עם תחילת מסכו, שזה בא, שם ההדגשה זה היה עם דווקא יום השישי, רומת הברשת, שנברא האדם. אבל יש עוד עניין, זה קורא לי עם ראשון, יום שעד, אבל זה מגיש חפת חסד. ובכל הראשון, אז יש שני עניינים. עניין אחד יש, משלדים, תמלכו נלך. מכתיר נלך, כלבר חושב שיהיה מלך. וזה עניין שבא לצלת את עניין של תחילת מסך. וזה גם כפי שאמר תחילת מסך, גם כי יש בזה ילוי גדול. אבל אחר כך מוסיפים, יש עוד עניין, שבכל הראשון זה זיכרון לים ראשון. מאיר, בכל הראשון, על ידי שיהודים מזכירים, מזכירים לקדוש ברוך הוא, שפעם הראשונה היה מצד חסד, חסד, אז על ידי זה נמשך גם כן עניין בה. וכאן הרב שואל איך זה. הרי אומרים ששם ישראל דלתת לא מגיע לשם. אז מה פירוש הדברים שעל ידי שיהודים מזכירים על ידי נמשך העניין של חפץ חסד? אז לא שייך שם. נקרא את זה לא בשם ישראל דלתת, נקרא את זה מזכירים, אבל סוף סוף זה עבודה של האדם. ושם לא מגיע ישראל דלתת. אז איך העבודה של ידי יכול לפעול כל כך גבוה. מה הוא אומר? מפני ששורש של יהודים ועוד יותר נעלה גם כמחפת חסד. עוד יותר נעלה. מה זה עוד יותר נעלה? מה זה? ישראל עלה במחשבה. מה זה מחשבה? זה מחשבה עצמס. אומר ככה. זה במי נמלך בשמציין של צדיקים. הקרברכי נמלך, כבי יוכל, התייעץ. התייעץ עם נשם מסיסרול, והם מחכור מצדיקים, עם לברוא את העולם. זה פירושה פשוט באמת, עם לברוא את העולם. בכסיס מדבר, שהכוונה במי נמלך, להתייעץ לא רק על בריאת העולם שלנו, על בריאת העולמות העליינים, על כל הגילויים, על כל העניינים. הגילויים הכי גבוהים, הכל היה במי נמלך. אבל גם העניין של חופץ חסד, אם היה גילוי הזה של חופץ, גם על זה היה במנמלך. אז כביכול כשברוך התייעץ עם יהודים, בכדי אם יהיה העניין של חופץ חסד. ומה זאת אומרת? זאת אומרת שהם יותר נעלים חופץ חסד. מה הפירוש? זה פרסור על המחשבה. שאולה לפעמים יתברך, המחשבה הזאת שיהיו יהודים וקמו תירה מיסות, יעשו תירה מלא ומתחתינו. בשביל זה היה כל העניין של גילוי של חפץ חסד.
במילא, אז זה הרי עוד יותר גבוה, אז לכן זה יכול, אז העבודה של די פועלת. רבי מוסיף, שזה גם כן, הטעם הפנימי, על הסדר, שקודם אומרים, תחיל את מסך אחר, כמו עם דקרון אמריש. תם הפנימי, כן, ככה לשם במאמר. מה פה תם הפנימי? יש תם בפשטס ויש תם הפנימי. תם בפשטס, כשמדביר בהתחלה את המאמר, בסדר מלמטה למעלה. קודם אומרים דבר יותר נמוך, ואחר כך מוסיפים דבר יותר נמוך. קודם אומרים, תחיל את מסך, בא על תירוסי דלטטי, ואחר כך אומרים דבר יותר נמוך, דקרון אמריש. זה טעם בפשטס. בפשטס גם קלפחידס כמובן. מה הטעם הפנימי? למה אומרים קודם ואין תחילת מסכו, על ידי זה הזיכרון למרישן יותר גבוה. זה יותר גבוה. אם זה בא בלי הבידה, כפי שאומרת, החפץ חסד, מה שממשיכים כעת, בכל מושג, זה הרבה יותר נעלה מהגיל את חפץ חסד כפי שיהיה בפעם הראשונה. בפעם הראשונה זה לא היה עבד. במילא, לא היה עבד, עבד הסודם. אז מה זה היה? אז היה גיל המלמד. עד כמה שזה יהיה גבוה, סוף סוף זה גיל, זה לא עץ. כעת אבל, כאשר זה בא על ידי עבודה של יהודים, וזה הרי סור על מחשבה, מנחס רוח לפני שמרתי ונאסר אצלנו. זה מדייק. מה פה שלפני? התיינג של הכלברך עצמו, התיינג עצמו. וממה בא נחס רוח הזה? מוכרים. שמרתי, שמנאסר אצלנו על די ישרוע לרב המדגיש. לא סתם נאסר אצלנו. סתם תיינג, מזה שנשלם הרצון זה דבר גדול. אבל לא זה העניין המדובר כאן. כאן מדובר על תיינג עצמו. והדבר היחידי שזה מגיע לעצמוסית של הקלברוך הוא רק עניין של נשום את ישראל. הנאסר סין על די ישראל, אז זה דרך צורך לופן. ומצד זה, אז מכיוון שבגיל חפכת על די עבודה של הדין, אז גל בזה אתה נוגעת. ולכן זה יותר נעלה מגיל חפכת שיהיה פעם הראשונה. ולכן מקדימים, זה יהיה מתחיל את מסך. אמרתי, כזה התקשור הכל המבד. אז יש בזה פיל, מה מתחיל את מסך, מה שאומר קודם, ובאישור הדלטציה, ממשיכים מלכות. אבל יש בזה גם עניין הכללי, שזה הבד הסוד, זה מה שנגיע כאן. אז לכן, הדיקור, אני אמרתי שזה עוד יותר נעלם קודם. כאן אנחנו עובדים. אבל כאן מתערר שאלה, מה אומרים שקט יותר גבוה, מפין שקט עבדים, עבדים של יהודים, למדנו קודם, במי נמלך? למה היה אז, איך נמשך הגילו של חפת חסד? גם כן, פני שהאיסור לא למחשבה. מה פירושו למחשבה שם, כפי שאומר קודם? שאלה, במחשבה שעשית נצרול קמתן מצלס דרס בור בתחתין. ובשביל זה היה כל העניין של חופת חסד. אז גם מה זה עניין החופת חסד? בא מצד מה, מצד זה, שאלה, במחשב תתברך, שיודעים כמה יותר מצלס. אז מה העילוי כעת לגבת? זה שאל בסיף בו. וגם שם, גם הגילות חופת חסד שהתחילו... גם כן שיר שם שלך עושה מתי נוגע עצמי, מה השיר שם שלך שלך פתחה את אז, גם כן, מתי נוגע עצמי בבדסים של ישראל. הוא כנעל שזה הסיבה לא דן שנצא לדחף את חסד. למה הייתה התעורות לדחף את חסד? מפני, אבל עכשיו תברך, תגידים כמה יותר מצוות.
מה כאן האלוהי כעת? מכל מקום, על ידי עבודתם של ישראל בפייל, על ידי ניתז אפילו מאלה יצר. קודם היה מה שעולה במחשבתי של הקודש ברוך הוא, השיידים קיים יותר המסוס. אבל עדיין לא היה פייל. כעת יש הפייל ממש. אז לכן על ידי ניתז אפילו מאלה יצר. לכאורה מה נפתם אם זה בפייל או לא בפייל? הקודש ברוך הוא ראה קודם, עניין שיהודים מקיים יותר המצווה. אז הרבה אומר כן, הן הוכחה על זה והדברה על זה, שני דברים. הוכחה על זה, כאשר זה בא בפייל, אז זה יותר נלא. וגם כן הדברה. מתחיל מהוכחה. כמו במידה שבדי שיצור של מקוון, שנשא וכברך לי שברה דירה בתחתינים, אז הוא צריך לי בריא הסייר מבפייל. צריך היה, לחורק, מספיק כל המחשב, הקברך ידע מקודם כל העניין, שדים מקיים יותר מצוסים, ויש את דירה בתחתים. וזה לא מספיק. היה צריך שיהיה הכל בפה. ודה, מתי נשלם הכוון, עד זה יש לברי, עשיר מבפה. עד ללומה זה התחת. אחר כך הוא צריך להזמת נתאר. שעוד דווקא נעשה תקף של קימל. כמה אמר את זה לפסיק ארץ יורו ושקוטו? אמרתי גמרה שקודם ארץ יורו. העולם פחד, אם יודעים קבלו את התל. אחר כך שקוטו. הבמיר נעשה תקף בעולם. אחר כך צריך לי... זה הכל מתנתר, מה שהיה... זה עדיין לא פייל, זה פייל, פייל של מתנתר. אחר כך צריך לי לסבד את סודם של אחר מתנתר, אבד את סודם בפייל. איזה עבד לימוד התל. ולא סתם לימוד, אלא באיפן של גודל לימוד שמיבל דמסי, כי מרמיס את בפייל. ודווקא על זה משלום את הכוונה, לכאורה. אף שכל זה, הוי בדיוסי מחשב ציבור גם מקדם. ומחשב הזו, היא הסיבה לזה שנצא לסחף את חסד. ואף על פקן, וכל זה לא הספיק, ואני צריך להיות בפייל. אתם מבינים את השאלה? שם זה הטייב הזה בפייל של זה, לא ב... לא היה יכול להיות שזה יושלם בכוון עצמה. אתה שואל יותר מדי למדת, שואל יותר פשוט. ושלומדים בפשטת. אם זה לא בפייל, אז הקבוח לא יודע מזה, מה יודע בפשטת. אומרים, הקבוח ידע מקודם הכל, מדוע פשוט יש הדבר? מה זאת אומרת? אלא מה? אם אתם זוכרים מה שלמדנו, אז זה לא שאלה. אם זוכרים מה למדנו, יודעים מה אני מתכוון. כן, אלא. לא זוכרים מדוע. מגיידי ובחירה, עשו את הקהרי וזה הרמב״ם, זוכרים? מה, באדרים מבוק? הדיעה של הקדוש ברוך הוא, הם מסביר שם איזה תחת נדפלים. הדיעה שאנחנו מבינים, ממה בא הדיעה? יש דבר, ואדם יודע את הדבר. מה הסיבה, מה המסובב? יש איזה מאורע. קורה איזה מאורע, ואדם יודע את הדבר. איך פירוש יודע סידף? הרי עדיין לא היה הדבר. אמרו, טוב, מכיוון שלמעלה מהזמן, על גביו, אז כאילו זה כבר ישמע. כמו שלא רוצה כאן להפסיק עם עניינים אחרים, והסבר פשוט בנגיע קושת הרמב של ידיעו בחירה, אבל מה תיכנס כעת, זה לא נגיע כעת למיימר, על כל פנים, הנקודה היא, הידיעה של הקרבר לא מפני שיש הדבר ולכן הוא יודע, בדיוק להפך. הוא יודע בעצם. אין לנו שום הבנה בזה. ועד הרב, מכיוון שהוא יודע, לכן קורה הדבר. כשלומדים ככה, אז את אומרת, אז כל העניינים, כל העניינים היו כבר. על כל פנים, לא נכנס כזה בדיעה בחירה.
אבל על כפן, באמת, מה חסר? זה הוכחה. אבל מה באמת הביור בזה? אם היה כבר כל העניינים במחשב, למה עדיין לא נשלם? וצריך הפעיל ממש. וגם כאן אומרים שזה המעלה בגיל של חפץ חסד שמשך כעת, לגב הגיל של חפץ חסד, פשיע בפעם הראשונה, שאז עדיין לא היה בפעיל. גם אז, למה מסע הגיל של חפץ חסד? למה? בגלל שהקלבוך הרע שיהודים כמטרמיסס. אבל זה עדיין לא היה בפעיל. מה חסר? רבי אומר כך. כי המחשב השועסי מקדם היא מחשב העצמית שבעצמות תתברך שלמה למגילה. וזה היה שמצד מחשב הזו נעשה את סירה של חפץ חסד ורק באיפן דהבדולה. היינו שמחשב אני שלו בעצמות ולעינים שלך בין דחפץ חסד. ואין דחף את חסד, שנעשו את זה רק החפץ ועתיים בחסד, גילויים. אתם מבינים? ומה דווקא כאן, דווקא סגנון ברור מאוד. מה ההבדל? מכך דבר יותר נמוך יהיה יותר קל. אתם למדתם, מה ההבדל אם אומרים אילה, אומרים סיבה. יש אילה ואול ויש סיבה מסובב. מה זה אילה ואול? ניקח דוגמה. בן אדם מבין בשכל על דבר זה וטוב, ולכן מתעורר באהב. איפה מתעורר באהב ובלב? מה הפירוש? הידיעה שזה טוב ובשכל. וזה פועל שהלב יאהב. אם בנשאר בראש, למה הלב יאהב? אם הלב לא מרגיש שום דבר, זה בדיוק זה נגיד. רובן יודע שזה טוב, לכן שמעון אוהב. רובן יודע שזה טוב, שהוא יאהב. מה זה נגיד לשמעון? אם בידיעה שזה טוב, זה נשאר רק בראש, זה לא יפעל על הלב. למה? בא בלב. רואים בפועל, יוסך למיד כבר, למדנו כמה פעמים. ואדם אוהב את הדבר. מה הוא אוהב? אוהב את הדבר או אוהב את הטוב של הדבר? אוהב את הטוב של הדבר. זאת אומרת, שהוא מרגיש את הטוב, זה הוא אוהב. מאיפה יודע שזה טוב? קודם בונם בעניין. והבין בשכל שזה טוב. אבל זה, הבנה שזה טוב, זה היה באופן מופשט. לא, זה לא היה נרגש, זה היה יותר דק. אחר כך היה, בראש זה יותר נלא, בלב זה יותר גז. כשם יותר דק, כשם יותר גז. אחר כך יש סימפסון, מסרגורן, בין המחל. זאת אומרת, שהרגש הזה שזה טוב, נמשך יותר, יותר למטה ונתגשם יותר, עד כדי כך שהלב מרגיש שזה טוב. ועל ידי כאשר הלב מרגיש שזה טוב, מכיוון שמרגיש שזה טוב, אז לכן הוא יותר הרבה. אבל אם זה לא היה בהרגשה שלו, הטוב יפורש, אז זה לא יפעל עליו. זה בכלל גדר של השתלשלות. השתלשלות זה שלשלת, שרשרת של הרבה טבעות. זה לא טבעת אחד למעלה מהשנייה. טבעת הולך אחד בהשנייה. כך הולך של שם. פשוט בגשת. זאת אומרת, יש כאן שני פרטים. התחתן כלול בהאלים, והאלים מתלבש בהתחתן. אז זה שהתחתן כלול בהאלים, ובדוגמה זאת זה מידה שבשכם, אבל זה לא נגיע לנו כעת. מה שנגיע לנו, שהאלי מתלבל בתחת. זה העניין של אילה. מה העניין של סיבה? סיבה זה עניין. הוא נשאר במקום שלו. זה סיבה על שירה במקום אחר משהו. אז גם כן, אפילו בנגיע לסיבה, מוכרח להגיד שיש איזה עניין
ששייך לתחתן, אחרי זה לא היה פועל. אם זה לגמרי לא שייך, אז לא היה פועל. מובא בכלל דוגמה, אחת דוגמאות על למעלה משתל שלב, הסיפור מה שכתוב, וניל אמר, ראי שאני לבד יש אמרה, האנושים שהוא ימוד אל אירו יש אמרה, אבל חרוד הגדיל הם נפולים, חרוד פחד. שאלת גמרא, אם הם לא ראו, על, איך היה פחד עליהם? מה שאומר, אף לגבדין ללכות, מה זה לא יכול? מה זאת אומרת? במה שהם ראו, המדל שלהם ראה, מזל, זה אנשי משלמלה, ופעל עליהם פחד. והם לא ידעו ממה הם פחדים. הם לא ידעו שום דבר. מדוע? זה נשאר למעלה, ולא זה לא בא למטה. אבל אף על כן משהו בא למטה. הם הרגישו שיש יש דבר נורא. זה לא בא העניין בפרוטיב, אבל הרגישו, עצם הרגשה שיש משהו נולד, אחר זה לא יפעל. ויש הרבה דרגות באיזה אופן. באיזה אופן אחד פעל על השני. אבל בכל אופן, אפילו דרגות הכי נלים, סוף סוף מוכרח להגיד שיש איזה שיחות. זה לא מובדל לגמרי. ניקח לדוגמה אחת. מה שכתוב בכסיד בהרבה מקומות, משל על סיבה, לא על אילה, משל על מרס. לומדים הרי חופת, חופת חצי. דוגמה מרס. מה ההבדל? בכוחות הנפש. אם האדם, ניקח למשל לוקח המייסה, אדם מתלמד איך לכתוב. מתלמד. מרגיל את הידיים ומתלמד איך לכתוב. או, אז את אומרת, השכל פועל על הידיים. או, יש אופן אחר, השכל לא פועל על הידיים, רק מה, הוא רוצה. הוא רוצה לעשות את זה מיד ככה, ומכיוון שהוא רוצה, זה עושה ככה. אז הבדל פשוט. כשהשכל, מלמד את היד, אז זאת אומרת, היד קיבלה משהו. קודם לא יכול לכתוב, כעת כן, כן יכול לכתוב. אז היא קיבל משהו, נכנס בה משהו. ועל דרך, כשרב מלמד לתלמיד, אז התלמיד קיבל משהו. הוא יודע את זה. מדוע? בידי שהתחת נקבל את זה בפנימית. ומדוע? מפני שבהאל זה כבר דבר מסמסם. הוא מסמסם את עצמו, מסמסם צריך לפי ערך התולמית, שתולמית יקבל. מה זה רוצה? הוא רוצה לעשות ככה, ויד עושה ככה. היד קיבלה משהו? היא צמנה משהו? נגיד שמקודם לא היה ביד, וכעת היא קיבלה משהו, שום דבר. אותו היד כמו שהיה קודם. מדוע? הרצון זה מחוץ ליד, זה לא בא ביד. ולכן לא נשאר שום דבר. רק מה? כאילו, נגיד, יש דבר שלמעלה ממנה, והיד מרגיש שיש מה שלמעלה ממנה, שזה דוחף אותו לעשות ככה. אבל זה לא בטוח. אבל אף לא פקן. לפעמים זה נקרא בשם סיבה, לפעמים אומרים שזה גם כאילו עניין של סיבה באמת, יש יותר, יותר מובדל. אבל סוף סוף מוכרח להיות איזה שייכות. אחר זה לא היה פעל. איך בא הגילו של חופץ חסד מהמחשבה העצמית? מחשבה העצמית זה לא שייך. כאשר מדובר בעניינים של גילויים, שכל גיל מוגדר באיזה גדר, השייך להגיד שיש לו איזה שייכות לתחתון. או באופן של אילו, או על כפן באופן של סיבה. כאשר אבל מדבר בעצם, זה סוג מציאות אחרת בכלל, ולא שייך להגיד שזה יבוא בתחתון. בזה שזה נעשה,
החפץ חסד, נושא גיל הזה, זה לא פשוט שהמחשב בא ממנו. רק מה? תסתכלו במילים. זה שמסד מחשב איזו. זה אומר ככה. המחשב שיש לנו קדם זה מחשב האסמס. מחשב האסמס זה שומע למגילה. זה לגמרי, למעלה לגמרי, זה לא שייך לגילה. היי, זה שמסד מחשב איזו, נעשה את סיר של חפץ חסד. זה רק באיפן של אבדולה. לא פרושה זה נמצח בה, בחפץ חסד. זה נשאר באבדולה, היינו. שמחשב נשארו בעצמותו, ולא נמשך בעניין של חפץ חסד. אבא מאלה, המקווה שמחשב עצמת נשארו בעצמותו, ולא נמשך בעניין של חפץ חסד. אז אם זה חפץ חסד שנעשה על ידי זה, אז סוף סוף איזה תענג יש כאן? רק חפצנו בחסד גילוי. התענג עצמי אין כאן. ובא מאה תענג עצמי. אבל להגיד שהתענג עצמי בא בזה, לא, זה בבדל. מובדל. זה היה אף. אבל על ידי עבד הסדם פייל, נעשה גילוי עצמי, דירה ליד, גילוי עצמי, דירה ליד ברך ליל עצמי. מכיוון, כאשר יש, יהודים לעובדים תרם, קיים מיצד בפייל פשוט. אז יש כאן פייל פשוט, באלם הזה הגשמי, יש כאן פייל ממש של תרם מיצד. אז התיינג של הקלבורכו, שהוא מתענג מזה, אז גם כי זה הרי עצם, אבל זה קשור עם פייל, אז זה בא למטה ממש. למטה ממש בכל העניינים, מתחיל מהגילויים, אז זה בא בגילוי של חפץ חסד, ואחר כך בכל העניינים. וזהו, שהשלם, מדילם שיהיה לא עשית לו, ואין. אלה תלדס מולן. כתוב במדרש, שבכל מקום שכתוב תלדס, אז תלדס חוסר. חוץ משני מקומות. אלה תלדס פרס כתוב מולן, ואלה תלדס שמיים ורד ביברם, גם שם כתוב תלדס מולן. אז רב אומר שאלה תלדס פרס, תלדס מולן, פרס הולך למשיח, משיח מבני פרס. משיח יפול פריטס כל הגדר. אז השלם השיעה ותימנאי לסייסן, מהשלם השויסה בתחילה סבריהם, אלה תלדס השמיים ברד ביבורם, גם שם תלדס מולן, אלה מלמלוי נברא. כתוב אלה מלמלוי נברא, לכן כתוב גם שם תלדס מולן. אז למה שלם את זאת? יותר נעלה משלם את זאת. השלם, כמו שמסדה בריאים, אלה תלדי שמאלה גמר בי בורום, אלה מלא מלואי ניברו, זה במדידה בגבול. מדוע? מדובר על בריאת העולם. אז עד כמה שיהיה גבוה, כל העולם בגבול. כי אם שגדר יהיה למדידה בגבול, הרי מובן שגם השלם יש לגם כמדידה בגבול. וגם שהבריא הועצם את הצדה שחפץ חסד לו, שלומי למגבול, כנל סיב דלת, מפליא קודם קוד גדל הילו של חפץ חסד, ולמעלה משטר שזה הסיבה לכל העניין של הילו ותת, אז זה הרי למעלה מגבול. הרי, הועניין דחפץ חסד זה רק הסיבה להבריא, אבל הבריא האסמו הסביף נשטר של סמי למטה. חוץ מזה, שאומרים שגם הגיל לחפש את הסדר הגילוי, אפילו זה גם כן לא היה בבריאה. זה בלי גבול, אבל הבריאה זה גבול. זה היה בדרך סיבה. מה הוא שאל מקודם? אז מה הוא שאל מקודם? מה אתה אומר? לפי זה מה הוא שאל מקודם? לפי זה, מה הייתה השאלה מקודם? אם הוא אומר שבבריאה עצמה לא התגלה גם החופץ חסד, רק גם האש הזה בחיצניוס, אז מה הייתה השאלה מקודם? ודאי שעל די ישראל מגיעים לדרגה הרבה יותר נעלית. קודם כתוב, לא שהבריאה, כתב שהחפץ חסד כעת יותר נעלה מיועד. מה כתוב קודם?
תסתכל בפנים. תראה או לא? עניינים של השתל שלף. אז אתה באת על עליונה, יש בה תחתונה. בטבעת הכי אחרונה, מתלבש שם, טבעת של מעלה ממנה. בטבעת זאת, מתלבש שוב פעם, טבעת עוד למעלה ממנה, עוד למעלה ממנה. אז סוף סוף, מה נמצא? יש קשר. בטבעת הכי עליונה, שהיא ישנה סוף סוף בטבעת התחתונה. כשבאדם עושה משהו, בגשנו. ואדם עושה איזה כלי, אז עושה משהו. בפל ממש, ממה נעשה הכלי? מכך המס. אבל אף על פי כן, זה לא רק כך המס. תלוי. תלוי. למה הוא עושה? מפני שהוא אוהב את זה. אז כפי אופן המידה, אז ככה המייסה. אז סוף סוף, אפל. במייסה יש גם מהמידה, עוד יותר מהשכל, חולו וחולו. יש אפילו עניינים בגשמי, יש עניינים של השכל בגשמי ברוכנס. ידעו שהמגיד, כולם יודעים איזה סיפור. שמגיד הכיר בכלי את הכוח האומן. עניין אבל, עניין אבל. זה סיבה, זה לא מתלבש בזה. זה כסיב. אפילו הרצון, כפי שדיברנו קודם, מכל שאתה מדבר, זה דבר של חפץ חסד, זה לא סתם רצון. כשהיד מתלמדת לנעניה, אז אפשר לראות ביד, התלמדה. אז משהו מהשכל מלובש ביד. זה ניכר ביד. ויש הבדל. אם אחד לא התלמד, כן התלמד, והתלמד זה סתם לכתוב, זה כתב יפה, ציור יפה, מדוע? נכנס בו יותר מהשכל. כאשר הוא רוצה, הרצון, ההבדל בין הרצון לכל שאר הכוחות, כל שאר העניינים זה מציאות. מציאות מחוץ לנפש. זה לדוגמה שכל. הסברות, מאיפה באים הסברות? מהנפש יש סברות. כבר חברה עולם, יש סברות. סברה כזאת, סברה כזאת. האדם מבין את הסברה. ואיזה מציאות יש בו, מציאות חוץ ממנו. מה זה רצון? רצון זה משיכה, נמשך. זה לא שייך להגיד, יש משיכה, במשיכה הזאת, הנפש יש לה. כל המושג משיכה, מה זה? שהוא נמשך. זה המושג משיכה. אז אומרים, כל העניינים זה מציאות שישנם בנפש. רצון זה לא מציאות בנפש. זה גילוי הנפש. משיכת הנפש. לכן, כל העניינים זה גבול וזה עניין של בלי גבול. זה הנפש. וזה, הדברים שבאים מהרצון, הרצון לא מתלבש בהם. אז מה זה, בפרט כשמדובר לא סתם רצון, מדובר העניין מה שכתוב כאן, גילוי ראשון, כפי שרב אומר, למה זה נקרא גילוי ראשון, גילוי ראשון. גילוי של המעלה משתל, שזה אומר, אין שם כל גדר שמי לא מת. אז העולם כפי שנברא, מעניין של חופת חסד, אז העולם זה משהו אחר, והחופת חסד זה משהו אחר. זה השתל שזה למעלה, זה גבול, זה בלי גבול. המילה, מה נמצא? אז השלמות שיהיה בביאס המשיח, אלה טילדס פרס, זה הרבה יותר נעלה, זה בכלל לא בערך לשלמות של הבריאה שהייתה בתחילת הבריאה. אז היה השלמות של העולם. מה זה עולם? דידי בגבול. אז היא נברא מחפת חסד, הם אומרים, זה החפת חסד רק סיבה לבריא.
אבל הבריאה עצמה זה בפשוט על שמי למט. חפחת זה למעלה, מכל גדר שמי למט, כפי שכתוב קודם. אבל הבריאה בגדר למט. אבל מלד אפילו לעניין של חפחת, זה גם כן לא היה בבריאה. מה שאין, כי נשולי משקיע לא עושה לו, ומקיב, ושנס יסול דוד יסע עוד. אצל דזן, אם שגילה את הנגעת משבצמוס יתברך, שבצמוס ברך אין שייך בשום גדר, אז לכן, השלם את דילם לא עושה לו, תלמי למדי דבק בולה, דילה תלס פרץ, ואין פרץ, ניקרקין, על שם השפורסתי לך פרץ, אמר זה פרץ, שפרץ כל למדי דבק בולה. האמיתי תהיה רק לא עושה לובי. אז הגילוי האמיתי של חופץ חסד תהיה רק... לפי זה, המיילה של קורא ראשון זה רק בלא עושה לובי. לא, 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 לא. בכל הרשנו מתחיל עד שזה יהיה משיך. תראה עוד כמה רגעים. ושלם איזו... שנעשי של דוד יסעודום. מה כאן? אז כאן מתחיל עד רבן. קודם בהתחלת המיימר, לא בהתחלה ממש, הרב מסביר איך שגורנים ראשון יותר גבוה מתחילות מסכת. ובלדה בג'סוד מגיע רק איפה זה, רק במקום שזה רוצה אתה מגיע לשם. אז בג'סוד אומרת על דבר מוגבל. כאן הרב מרד הרב. העניין של, כמה שזה בג'סוד, אז זה מגיע בעצמת, וכאן תן לו גסמי, זה למעלה מיין של דקורן למרישה. אז שלהם מודלת מדי זה התחיל, והוא זכו להביא עם השיש של מסברישות, כשנברא הודו. כשאדם נברא, והיא התחילה לבד יסע אדום. ומה זה? זאת אומרת, התחיל לתקן את העולם. והתחיל עשה אדם שבאדם גופה, וישר השם מלכים מסעוד המופר מן אדם, ואחר כך בא לידי זה, גם הסדם משום חוץ אליי. היינו כל סדר השתל של דחק להוי מן האופר, אז התחיל למרת לתקן את זה. כזה בנחי אלו עבד על שמרו, לעבד את אדם. וכנל, שפועל בכל הבריא, העניין של נשתח בו ונחרום, נברא כל פני שמסים. אז עדיין ביום השישי הזה, כשנברא אדם, אז כאן התחיל העניין של תחילת מסך, רק אתם מדברים עד המלא שבזה, לא חזרו. עניין, גילוי עצמת, זה היה ביום השישי של מסברשת. ובפרט, לאחר יום השישי דמת מתארה. שעוד נעשה גילוי שלם ביום השישי של מסברשת. ידוע, אם רק כתוב יום השישי, השישי של מסברס והשישי על בבסיבן כתוב, על מתנתר. שעבד יסודם בפולה באילום, שונס יסל דבדס יש לאחר מתנתר, אז עבדה זאת, בפולה שנסית לזה, זה בפנה לייסל. במשך כל השנה. ובפרט בראשנו זה היה עם תחילת מסכה. שהוא דוג מתחילת מסכה, שונס יסל דבד יסודם מרשים בראשון הראשון, ועד למה לייסל. וברשנו גופה, הנה בכל שונה ושונה, הנה זה בפני לייסר, כתיב במיילים בקדש. ועד שבכל רשנו נמצח עיר חודש על עין ייסר, שלא ימר, עד הימי אלם, עיר אלן כזה. ועד לגולה, שעוד יאללה פרץ לפנינו, ואיפרס כל המדידס והגבלות. מה נמצא מזה? מה שעקד? חמישה לתשע. מה נמצא מזה? יש כאן שלושה עניין. יש עניין, תחיל לסמסך, עבד את האדם. בסדר דלתת המגיע. יש עניין, זה קורא למרי שנגיל של חפשחת שלמה למשתל שלו. ויש עניין שלישי.
מכיוון שגילוחוף את חסיקה יתבר לדי הבידי, על דבי זה שעודם, אז זה גם תנגרס מסוזים, אז גם רבי נערך יצר נעלה גם מהגיל של חופת חסד, וזה בא דווקא בעבידי בפל, זה בא למטה בפל, אז זה כאן גיל תנגרס מזה, ועד בכל הראש שלנו זה יותר נעלה, ועד למשיח יפה לכל המדיד של הגבל. כעת, ששאל, מה נפשך? יצרות דלתת אומרים, גם כן לא מגיע, רק מה העניין שיהודים מפתירים, מפתירים בכל נמריש. אז אם רק מפתירים, מה נפשך? גם, ושואלים גם, איך זה יכול לפעול? אומרים, פשוטר שיהודים מאוד נעלה. אז תהיה יצרות דלתת ממש, מה נפשך? כל המשכה, כל עבודה, צריך להיות בהתאם אחד לשני. ומכל שכן שזה לא יכול להיות סתירה אחד לשני. שרוצים לפעול חסד. המשכה זה חסד למעלה. על זה מה זה עושים? על זה שאדם עושה חסד. הוא עושה חסד, זה עניין של אהב ועשה שם. אז זה פעל המשכה עושה חסד. שהוא יורר אצלו, עיר את השם, וגולל להמשיך גבורה, לא חסד. כל דבר צריך להיות עבודה, ואתם להמשך. אלא מה? כאן מדבר בדרגות גבוהות מאוד, אבל על דרך זה, על כל עניין של זרות דלתת יסרות סדיל האלה, גם כן כתוב, שזה לא בערך, רק מאיך סרות דלתת מרר את הסירוס של הלילה, כתוב כך על הברסיני יתברך. שזה לתת ירר הסירוס של הלילה, למרות שזה לא בערך. אז כמו ששם, לא שייך לשאול, מכיוון שזה רק על הברסיני יתברך, בית, אם זה לתת לא יכול לא בערך, אז למה בשביל גבורה צריך עירה, בשביל אחד צריך להיות אבא? אבל, זה לא שאלה. זה פירוש שצריך לעשות דלתת. אתה צריך להיות בטא. רק מה? השאלה היא כאן, לא שזה לא שייך, לחס שייך אבל, ולגבור השייך ירא. השאלה רק, תת ואלה מרחוקים, אז אומרים, זה שאולה ברסים לברך, זה שמבטל את השקושה של שתת ואלה לברך, זה הכל. מה פירוש ימריש? מה זה גילו של ימריש? שנמשך העניין של מעלה מסלשוס. אבל נמשך עניין כזה ששם כל מייסי תחתים לא תפס מקום. אז אחד יגיד ככה. אז מה צריך היהודי לעשות? איזה עבודה צריך להיות? עניין שנרגש כן לתפיסת מקום או לא לתפיסת מקום. אם זה נרגש כאן, אז תפסת שם כמה דרי היפך העניין. אתה מבין? לא. רבי דבר פעם. לא. לא על עניין של... דיבר פעם, בנגיע לשבת של לפני הראש שלנו. מובן בימים, מהבלשם טוב, שבכל החודשים שעכשיו סמרחו שיהודים מברכים, ובפעם הראשונה של השנה, הקדוש ברוך הוא מברך. מה זאת אומרת? הקדוש ברוך הוא מברך, ויהודים לא צריכים לעשות שום דבר. הולכים ללכת לישון, לא זה הפירוש. בגוף עבודה. יודעים מתבנן, צריך להתבנן, ויבוא לדי הכרה הזאת, לדרגה כשה הזאת, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. בדרגה גבוהה מאוד, שרק הקדוש ברוך הוא נותן. בגוף זה הכליל הזה.
בכל שבת מברכים, אז יודע מה רשא מדרך מישהו סניפים, אחרי זה לשדר, וזה, והוא פועל. כאן, אומר, אנחנו לא יכולים לעשות שום דבר. זה לא שייך אליהם. וזה, על דרך זה כאן. אנחנו לא עושים שום דבר, לא שייכים לזה. אבל רק מסכים, אבל אתה יודע הרי, איך היה פעם הראשונה? אז התנועה כזאת של התבטלות לגמרי, וזה הכלי, וזה זכום. אבל זה עבודה אחרת. בעבודה הזאת מודגש, לא עבודה שלה. בדיוק מה זה, אני לא יודע, אבל זה בדרך כלל כך. זה רק עוד שורה אחת. והנה גים מיליון המנה למשכם בראשונה. עניין של תלוס מסך, עניין של דקרונים ראשון, זה גיל של חפת חסד. עניין למשך את גילותי נגעת משלמה למחפת חסד. עם על דרך גים מיליון עם של מלכי דחרים ושפר. מלכה וכן שפר, זה הרי זה של הראשונה. אז זה שלושה עניינים האלה. מלכה יש, כמו שלמדתם, מלך בוסו ודם להבדו, שם תעשו מלך המלך, העם מכתירים אותו למלך. זה לא עניין שבא מלמעלה, זה בא עניין מלמטה, מהעם, העם מכתירים אותו למלך. במילא, אז זאת אומרת, זה גוף המורה על תפיסת מקום שלהם, הם מכתירים אותו. דחרי נס, זה עניין של זיכרון, מה רק מזכירים, מה שלמדנו קודם, זיכרון נמרש. בשפרס, ואפילו מזכירים גם כאילו, זה עניין אחר לגמרי. וזה קשה נתן נגעצנו, כפי שאומר אחר כך. שבדרך כלל, כשמדבר אחר כך במיימר, בדרך כלל זה שלושה עניינים של מה לכל העלמים, סבב כל העלמים ואתם צריכים לזה. ובדרך כלל. שהרבה עניינים בחסידות בנוי על, על נקודה הזאת, שיש מעלה סבב ואסמפיר סבב. אני לא יודע אם אתם יודעים, המשך סמכווה והמשך מפורסם. מה כתוב בסוף? מה הנקודה? יש הרבה מאמרים שם, ויש מאמר האחרון, שהרב מציין לא אמר הכתב הזה, תשלום לכל עניינים. אז איך מתחיל מאמר האחרון, תסתכלו. אלה מכל הנעל, ג' עניינים אלה, של מה לעשה ובאס בזה רצב. זה הנקודה של סמכות. זה לא כך. דרך אגב, מעניין, סתם, יש בטניה פרק ג' אמר שם, כשמזבנן אומה מקמאית בגדולת השם, איך הוא ממל כלום וסייב כלום וכל הכמי כלום. זאת אומרת, כשמתבנן אומה מקמאית, אז הרב לוי כותב, הוא מאוד מעניין, שלושה לשונות, מתבנן אומה מקמאית, ובקשר לשלושה עניינים, אלא ממל כלום, צייב כלום וכל הכבי כלחשב. בממל השייך אפשר להתבנן, מתבנן. על סייב כבר צריך להעמיק, למה פקסטה מתבנן. מאוד מעניין. אחר כל כך מקלוחשים, זה מייד, מייד בלי הגבלות. מעניין איך שהוא הבין את זה, את כאן את בונס וכאן המוקה וכאן בלי הגבלות. בדרך כלל, הוא אומר, זה שלושה עניינים. באופן כללי,
יש עניינים. אני מחפש פשוט מה שלמדתם. המים בקיצור חביך, קודם אני למדתי, כן? גם שם מדבר. יש עניינים שיודעים, צריך לדעת ולהבין. עכשיו מביא את הרמב״ם. מה שהרמב״ם אומר, במקום אחד כתוב, אל יאמר אדם יפסיע לאפשר ושבמים גוזרו לו. במקום שני כתוב, נפש ראש יבשרה. לטוות לרע זה כבר רשות. וכאן אומרים לו, צריך להגיד אפשר ושמו גוזרו לו. אז רמב״ם מתרעס, תלוי איזה רע זה. אם ברע, עניין של חוקים, העניין של מסוסך לי. בחוקים צריך להיות אפשיבה ושמם גודר עליהם. אבל תגיד לסיגנב, זה סירסך, נגיד, אפשיבה ושמם גודר עליהם. זה שחיתות, אם בן אדם רוצה לרצוח, רוצה לגנוב, זה כבר רק מעשה ושמם גודר עליהם, זה שחיתות. כאן צריך להיות שלא ירצה. מה פירוש בזה? למה באמת צריך להיות שלא ירצה? רק כשלומדים ככה בלבטיש. זאת אומרת, כן, על פסחל, בן אדם צריך לצנק על פסחל. מה זאת אומרת? יש לידי שני בלבטים. יש הקדוש ברוך הוא בתורה, ויש שכל אנושי. אצל חסידים ודאי לא מונח דבר כזה. מה זאת אומרת? יש בסדר, רק מה? הפירוש הוא, למה באמת מאוס למטה? לאחרי שהקלבוך הוא רצה שעליו לסיגנל, עליו לסיגנל, זה יחדור בהבריא בשביל עולם מכך. לא, לא, לא נריך בזה כך. אז על כפנים, יש שני עניינים מה שהקלבוך הוא רוצה. מצד אחד הקלבוך הוא רוצה שזה יתבונן ויבוא להרגשה שמה שכתוב על בתורה שאסורה זה באמת דבר מאוס. זאת אומרת שהשכל שלו והמידה שלו יתאימו לחומוס של הקלבר. מצד שני, צריך לדעת, זה הכל כלום. כל, זה חוקים, זה הכל חוקים. זה הכל חוק. לא פירוש זה טוב ורע אין טוב ורע אין שום דבר. אנחנו צריכים לקיים רצון הקדוש ברוך הוא, זה הכל. ברצון של הקדוש ברוך הוא זה למעלה מסך, לא רק למעלה מסך שלנו, למעלה מחכמות של הקדוש ברוך הוא. הרב מעריך שם במים הקדושים של הקדוש ברוך הוא. שני דברים האלה, מה זאת אומרת? יש עניין חיובי או עניין שלילי. או שבן אדם עובד על עצמו, שהוא יתאים לתורה, שהמציאות שלו יהיה בהתאם לתורה. הוא אדרבה. צריך משהו כלום, צריך לבטל את עצמו, לא נגיע, כן מבין, לא מבין, לא נגיע הבנה של... אפילו לא נגיע הבנה של הקדבר חכמות. רק דבר אחד, רצים הקדבר חכמות. אבל מה? בשני דברים האלה, סוף סוף מדבר על האדם. או באופן שהוא מחכב, חיובי או באופן שלילי? אחד מהשמיים. או שזה באופן חיובי, זאת אומרת, שהמציאות שלו יהיה בהתאם, או אדרבה, לשלול את עצמו. מתי שייך לבטל את עצמו? שיש איזה עניין הרבה גבוה ממנו, בין עריך, והוא מבטל את עצמו לזה. דבר שלגמרי לא שייך אפילו להגיד בין עריך. שם המילים. שם לא שייך, לא להתאים את עצמו, לא שייך את עצמו, לא לבטל את עצמו גם כן לא שייך. ואדם יודע משני מילים, או כן או לא. בלי כן או בלי לא, שם המילים. כשמדבר בכל הקמק לא חשיב לגמרי, לא שייך שם שום דבר. כאן אין הגבלות, זה מעיד כפי שאומר. מעיד כשאומר את זה.
הוא כותב עוד יותר. מעניין לך שהוא לומד פשוט. הוא אומר, ולא כאדם למטה רק מבין למה נקמאית. אבל חוכמה דת פילף, איך היא תופפת העניינים של המעלה מחוכמה? אז גם שם זה בין למה נקמאית. עוד קצת, אך. יש עוד מה למדע קצת? כן, עוד רבע שם. כן, למדע קצת. והנה אם... לא רק לך מבהרה, נעזוב כזה את הערות. והנה גאים על עניין הנהל למשוך הברשם. תחילת מסך בקורנים ראשון זה גילו של חופת חסד. במשוך את גילותינו העצמי של מלם חופת חסד, הם על דרך, מעניין, על דרך בחצי איגל, על דרך גמליונים של מלכי בחרים ושפר. ואין הוא מלכי עשים בחרים של מלכי לא. גמור בדורשים על שלוש המחסדק. בער שבערך האלמס, שישרוס את דלתת המגסוס. אם ולפני מלכת כדיף שם לכוני לחם דקמי שאין המלוך הלמת נס על ידי העם משקוס וסים תעשי מלך המלך על דרך זה מלכות סדרקיה וזה שק שברך נס המלך זה על ידי שאתם לכוני שצרור מקבל מלאים למלכות שמי ומבקשם לכל ולגרק החצי ריבוע אז על ידי שאתם מקבל מלכות שמי ומבקשם לך שעל ידי זה, אחרי חצי בו, שעל ידי זה, נעשה הקדוש ברוך הוא למלך על כל ישראל, שאתם הולכו נעליכם, ועל יודם גם מלך על כל אורך. מסיב החסר בו, אמר כך, בישראל, מקבל מלמך שלו, מבקשים מלך. יש כאן שני דברים. יש הקבולה ויש שם הבקשה. שניהם אבל בנגיע למה? בנגיע... בגלל שכברכי המלך. מקבלים אל מלכו שמיים, מבקשים מלך. כעת יש עוד דבר. יש אל מלכו שמיים, יש אל מצווס. גם כן בבקשה, גם כן יש דבר כזה. הבקשה שכברכי יהיה מלך, ושכברכי ייתן ציוויים, ייתן גבירס. והרב אומר בחצר בו, בבקשה וקבול הזו, בבקשה הזו שמבקשים שכברכי יהיה מלך. וגם בקבולה, שמקבל מוסמאים, אבל זה נכלל, אז גם הבקושה שאיגדור עלינו גזרת, גם בזה נכלל. בקבולה עושה למצווס. גם כן, הן הבקושה והן הקבולה. זאת אומרת, לקיים כל מה שאיגדור ויצבו בדרך קבולה עושה. וכנוס עוד ברכת כל המצווס, וכלשום, תביסו וציוונו, שקיים המצווס ומתציבו והגזר. שעל ידי זה, ענתה כשברוך הוא מלך על כל ישראל, זה אומר שאתם מלכו נעליכם, ועל יודם גם מלך על כל אורך. וזה שעולה בידי ישראל, מאיר עם ין המלכות, מדוע זה? כי ין המלכות זה בכלול הזה בעיר המלא. שעולה דלתת המגעת לשם. אז לכן, אז על זה עבודה של יהודים, ש...
מקבלו מלמחשו, מבקשים מלא יחלית בבין נפל. ורם עשית את זה. ועל דרך אין זה תחילוף מפך. אני צריך ללמד עוד פעם. וגם כשברשנו קדר עם כל הדברים לקדמות, במשוך סמך דורה של מעט מסנצב, של מעלים ין המלכות. מה אומרים כאן שאומרים שרצה אתה מגיע לשם? הרי כתוב שזה כל עניין של צילוק המלכות. כל הדברים חיים לקדמות, ידוע שזה כמו לפני בריאת העולם. ובכדי להמשיך מלכות, ומעט מצל נוסף, מה לבין המלכות? מה שייך להגיד, סרטת מגיע לשם. דלג לך סיבה, מה הוא עונה? רבי נקחת, זהו, ששאיר שמשך המעט מצל נוסף. אבל המשך האטמה שמשך את עם המלכות. שבכלל סמה לכלון. זה ההבדל, בר מחל, בר דחרית. כשאומרים, ינשו דיקורנים ראשון, מה ממשיכים? ממשיכים עניין של מעלה מתרשות. ממשיכים עניין של... לגבי זה אין תפיסת מקום. בזה ממשיכים, אומרת, זה צריך להיות הגילה בעולם. כשאומרים ממשיכים מלכות, מלכות זאת אומרת, מלך עלם, בגדר של מלך. רק מה? השורש, מאיפה ממשיכים את זה? במקום של מעלה מעניין של מלך. השיר שמשך המעט מוצר נמסף. אבל לפועל מה ממשיכים? המשך עצמם, המשך סיון המלכות. מה זה מלכות? בכל סיון מלכות. מה כזה בחצר בו? אמר ככה. בעצם חייזם כל הדברים לקדמות. במשך המעט מוצר שמה למין המלכות. זה שבכיחם של יצרו להמשיך מעט מצל אינסוף, ולפי שהם שושים באטמות. ועל דרך אמור בלכות יתרם, זה שבכלתם של יצרו לאיר, לגלת מלכות ברחמת מוסים מהוסים, נמצא דברית, השקרת, שמר ליצרו להם, שידים למלך, אנשים כמיץ. ודים הפשט. פשוט בהכתרת מלך, על ידי הכתרה המעוררים כתוב את הרוצן למלוכה. מי מכתיר אותם? אנשים. עד כמה שלא יהיה ההבדל ברוממות של המלך לגב העם, סוף סוף יש סדר שווה, שניים אנשים. בלחיים, לא שייך להיות מלך לבלחיים. שייך לרדות, רדו בדגף יום במשהו אחר, אבל לא מלך. ולא שייך שבלחיים יוררו אותו להיות מלך. ולגמרי לא בסוגבי. המתעורר את השאלה, מה הפירוש יהודים מכתירים את הקדוש ברוך? ובכלל זה לא... ניברר, ובכלל אין שום שיחות. אז אומר רבי לכותר, הכתוב בפסוק, קורס, הבריס, השקרס השם ממנו. בפרש ניצבים, תמיד קוראים לפני ראשונה, כתוב שם לא אברך בברית השם אלוקיך. אומר ראשי, מה פרש לא אברך בברית? ככה היו עושים קורסי ברית. כמו לקחו עגל, אומר, חתכו את זה לשניים, ועברו בין הבשרים. כשעושים איזה פעולה, שזה סימן על עניין רוחני, צריך להיות הפעולה בהתאם לעניין. מה זה קורסי ברית? רוצים לחזק את האהבה, רוצים לחזק את ההתקשרות. מה עושים? קורסים דבר אחד. קורסים, חותכים. חותכים לכאורה זה בדיוק ההפך ההתקשרות. אלא מה? בהתקשרות יש שני אופנים.
יש עסקה שבעצם בשני אנשים דרים. רק מה מתקשרים? עד כמה שיהיה קשר חזק, סוף סוף זה שני אנשים. ולכן, מכיוון זה שני אנשים נפרדים, לכן, כאשר יהיה משהו, יקרה משהו, זה דבר לא בסדר, דבר בלתי רצוי, אז זה יבטל את ההתקשרות. יבטל על כפיים, יחליש. באמת דברים אמורים על בן אדם שני. בן אדם על עצמו אף פעם לא יהיה ברגש. עם כל העניינים, עם כל החשבונות הנפש, עם המרירס, עם קרש משלמיתה, לא יהיה ברגש על עצמו. יתפייס עם עצמו. מדוע? זה הוא עצמו. מה זה קדושת ברית? לוקחים דבר וחותכים את זה לשניים. מה זאת אומרת? שכל דבר זה לא שני דברים שונים. זה דבר אחד שנחלק לשניים. אבל מה זה מסמל? התקשרות חדשה. איזה התקשרות? לא התקשרות של שני אנשים כמו שהדברים באבסורים. זה דבר אחד שבא לשניים. ככה הם, זה מסמל. אלה שעוברים בין הבשורים, זה בעצם בן אדם אחד. ופועל זה בשני גופים. אז מה? אז הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם ישראל. מה קראת ברית? לי ישראל לעם, שהם ככה מלך ועם, אז כמה שמלך ועם יהיו רחוקים, אבל סוף סוף זה בין שניים אנשים. הקדוש ברוך הוא קראת ברית, הרבה מבטיק את זה בקיצור, קורא שם לי ישראל לעם, שידעים עם לעם מלך, אנשים קומית. שמעניין הוא משתמש במילים אנושים כמתי, כמו במשל. במילה שלה, מכיוון שבעצם איזו רזולטציה לא מגיע. רק מה, כל העניין, מפי ששור שמעת מצוין הסוף, על זה כנסת ברית, לסלם, אז מה אומרים סירוס דלטטה? בוא נה, זה הכל בנגיע לשירוש המלכות, לשירוש המשכה. אבל המשכה עצמה, זה המשך סיום המלכות. זה אותו דבר מה שדיברנו קודם. לכן לגבי עניין שגיל לחפת חסר השיח את סירוס דלטטה. אז בקלוס המלכות. עניין דחרנת, בנוסף הצב כלם שקודש מובדל מלמות. נפסיק כאן.